אנחנו בימים של ימים של מלחמה, אבל בתוך הימים האלו אנחנו מתפללים פה במקום הזה למלחמה. יש פסוקים נוספים שהייתי רוצה לעמוד עליהם, פסוקים ביחזקאל פרק למדלד. ויהי דבר השם אליי לאמור, בן אדם ינבא על רועי ישראל. רועי ישראל זה המנהיגים. ינבא ואמרת עליהם לרועים, כה אמר השם אלוהים, אוי רועי ישראל אשר היו רועים אותם, הלא הצאן יראו הרועים. לרועה יש דין, יש הצורה שלו שהוא רואה את הצאן. ומה אתם עושים? את החלב תאכלו, את המשובח, ואת הצמר תלבשו, אתם גוזזים את הצאן ולוקחים לעצמכם. הבריאה תזבחו, הצאן לא תראו. את הנחלות לא חיזקתם, הצאן החולות, ואת החולה לא ריפיתם, לנשברת לא חבשתם, ואת הנידחת לא השבותם, הצאן שנידח, ואת העובדת לא ביקשתם, ובחוזקה רדיתם אותם ובפרך, ותפוצנה מבלי רועה ותהיינה לאוכלה לכל חיית השדה ותפוצנה. ישגו צוני בכל הערים ומסתובבים בכל המקומות, ועל כל גבעה רמה, ועל כל פני הארץ נפוצו צוני, ואין דורש ואין מבקש. לכן רואים שימו דבר השם, היה לי נאום השם אלוהים, אם לא יענה יהיה צוני לבז ותהיינה צוני לאוכלה לכל חיית השדה מעין רועה, ולא דרשו רועה יצוני, ויראו הרועים אותם וצוני לא ראו. יש פה המשך שלם, נבואה ארוכה, איך הקדוש ברוך הוא יציל את הצון מהרועים, יביא אותם לארץ ישראל, במראה טוב וראה אותם, בערי מרום ישראל יהיה נביאם. אני אדאג לצון שלי. ולעומת זאת, הרועים שהקדוש ברוך הוא שם אותם, שהם עזרו רק, בהמשך הוא, הם עוזרים לשה הבריאה ולשה הרזה שלא מצליחה להילחם ברועים, הם לא עזרו, אז הקדוש ברוך הוא ישפוט את הרועים. היום שמתי לב לזה, הפרק הזה ביחזקאל נמצא תוך כדי נבואות פורענות של הגויים. יש נבואות יחזקאל עד סוף פרק כ"ד, שם מדברים על הפורענות של עם ישראל, ומאז אמור להיות חלק של החצי השני ביחזקאל, זה נבואות נחמה. שם פורענות על בני עמון ומצרים ובבל, ואז הוא פתאום קופץ לדבר על הרועים וחוזר לדבר על האומות. אני לא יודע אם זה המקור, אבל היום חשבתי על זה, שאולי זה המקור. יש ידוע בשם, המקובלים עובדים על זה הרבה, שיש בתוך עם ישראל אנשים שהם מוגדרים ערב רב. האנשים האלו הם בתוך עם ישראל והם באמת חלק מעם ישראל, אבל כשהם מתנהגים כמו שהם מתנהגים, אז הם מוגדרים באותו זמן, מוגדרים ערב רב. הם לא גויים, הם יהודים, וכשהם יחזרו בתשובה הכל טוב, אבל תוך כדי שהם מתנהגים מה שהם מתנהגים, הם מוגדרים ערב רב. ועליהם המשנה בסוף מסכת סוטה מזכירה את הפסוק ואין דורש ואין מבקש, היא ודאי לקחה את זה מתוך הדברים האלו, שיש מצב שעם ישראל לא יכול לסמוך על המנהיגים שלו. יש מצב שעם ישראל אומר, אין לנו על מי להישען אלא על אבינו שבשמיים. לכאורה ונשמע טוב, אנחנו נשענים על הקדוש ברוך הוא, אבל זה מגיע מתוך ייאוש, זה מגיע מתוך צער, זה מגיע מתוך זה שבאמת אי אפשר לסמוך על המנהיגים. אנחנו בימים כאלו שיש לנו כל כך הרבה נושאים לבקש ולהתחנן לפני הקדוש ברוך הוא, ובמיוחד כשאנחנו רואים שאי אפשר לסמוך על המנהיגים, שהם מתנהגים בהרבה דברים, הם מתנהגים כמו שאר האומות, אז הם נמצאים בתוך הרשימה של האומות. יש כל מיני אומות, יש גם את הרועים. הקדוש ברוך הוא שוכן במקום הזה, יצילנו מפני הרועים הרעים, ויחזיר את כל המנהיגים של עם ישראל, יחזיר אותם בתשובה שלמה, שיתחילו לראות את הצאן, לראות את זה טוב, ואם לא, אז שיהיה להם מה שכתוב ביחזקאל. אז שהשוכן במקום הזה יברך את עם ישראל, שיצליחו בכל העניינים, ויברך את חיילי צבא הגנה לישראל, ואת כל אנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו, יצליחו בכל מעשה ידיהם, ידבר שונאינו תחתיהם, וקיים בהם מכך שכתוב כי אדוני אליך ותלך בקרב מחניך להצילך ולתת אויביך לפניך והיה מחניך קדוש. שוכן במקום הזה ישמור על כל השבויים ויתנם לרחמים לפני שוביהם,
ויחזרו לבתיהם בשלום, בלי לשחרר שום מחבל. אמן. שכן במקום הזה יעזרנו למקום את נקמת כל ההרוגים במלחמה הזאת, ויזכנו להשמיד את כל אויבינו בצפון, בדרום, במרכז הארץ, בכל ארץ ישראל, בכל מקום שהם, וישלח רפואה שלמה לכל הפצועים מהמלחמה הזאת, וכן יהי רצון ונאמר אמן. אמן.